sont confrontés à une réalité très difficile sur le terrain. Avoir un pays construit sur les idéaux sionistes. Religieux ou pas, de toutes les villes du pays qui veulent se battre pour Israël. Le Beit HaYehoudi dirigé par Naftali Bennett est un parti national qui a pour objectif de renforcer les valeurs juives et sionistes au sein de l'État d'Israël. En plein essor, il a reçu dernièrement dans ses rangs de nouveaux candidats, jeunes et moins jeunes, laïcs et religieux. Tous partagent le même idéal, un Israël proche de ses valeurs et uni dans sa diversité. ולמדתי ממשל ואסטרטגיה בבין תחומי הרצליה. היה לי הכבוד הגדול להיות ראש הלשכה של הרב אליהו, להכיר אותו מקרוב. כמעט 7 שנים עבדתי איתו כרב ראשי לישראל. אני בן של עולים, נולדתי בחיפה, למדתי בישיבה תיכונית יבנה, שירתי בצבא בסיירת מטכ"ל, למדתי משפטים, מנהל עסקים באוניברסיטה העברית. והקמתי חברת סטארט-אפ יחד עם 3 חברים. 36, נשואה עם 2 ילדים, לא דתייה, גר בתל אביב. במקצועי אני מהנדסת מחשבים, למדתי הנדסת חשמל ומדעי המחשב. השאלה הגדולה בבחירות הקרובות זה לא מי יהיה ראש הממשלה, כי זה יהיה נתניהו. השאלה איזה ממשלה תהיה. ממשלת שמאל עם ציפי לבני ויאיר לפיד ושלי יחימוביץ' ונתניהו, או ממשלה של הבית היהודי והליכוד. פעם שעברה אני אזכיר לך, נתניהו נבחר, אבל מיד הוא שבר שמאלה, חבר לאהוד ברק, הכריז על מדינה פלסטינית והקפיא את הבנייה. זה היה אסון. אסור שתקום מדינה פלסטינית בארץ ישראל. אנחנו אנשי ארץ ישראל. ארץ ישראל היא קודם כל שלנו. היום לחרדים במדינת ישראל יש בעצם שליטה מוחלטת על שירותי הדת. אנחנו רוצים, אם יהיה לנו כוח פוליטי גדול, לעשות רפורמה ברבנות הראשית ושרבנים ציונים דתיים יוכלו להתקדם במוסד הרבנות. ככה הרבנות תהיה יותר ליברלית ונגישה, וגם הציבור הלא דתי ירגיש יותר שייך ולא מנוכר. המשפחה בעם ישראל היא הבסיס לקיומו של העם, ואין ספק שבשנים האחרונות יש התרופפות. אני חושב שאני אקדם את התחום הזה של ערכי המשפחה, חיזוק חיי המשפחה, חיזוק הקשר בין ההורים לבין הילדים. בנוסף, אני חושב שכל חיי התורה, חיי הרבנות, זה נושאים שקרובים אליי. אני מניח שיהיו עוד הרבה נושאים אחרים. אחד הדברים זה לחזק את צה"ל וישמור עליו בצורה מאוד מאוד משמעותית, ואת זה עושים על ידי חקיקה. תראו, זה לא סוד היום שיש הרבה ארגוני שמאל קיצוני שכל יום פוגעים בחיילי צה"ל, אם זה בצורה, ברמה המשפטית, ברמה הציבורית, בתקשורת. אני חושב שהגיע הזמן להוציא אותם מחוץ לחוק. להגיד, צה"ל זה קונצנזוס. אנחנו נחזק את הגאווה הישראלית, נחזק את הציונות, את הערכים של היהדות על ידי חקיקה, וכמובן שצה"ל זה אחד הספינות הדגל המרכזיות שאנחנו נחזק. אני גאה להיות בצה"ל גם כקצין מפקד, ואני גם גאה לחזק את צה"ל גם מבחוץ כחבר כנסת בעזרת השם. אני בעצם עומד בראש המטה הצרפתי, של העלייה הצרפתית יותר נכון. חשוב מאוד, וגם הגיע הזמן שבאמת הציבור הצרפתי ייכנס למרחב הפוליטי ויהיה לו נציגות טובה ובריאה בבית היהודי. העולים מצרפת זאת עלייה מדהימה. זו קהילה נהדרת, מאוד ציונית. היא תרמה תרומה אדירה למדינת ישראל ולחברה הישראלית. הבית היהודי זה המקום הטבעי ביותר לעולים מצרפת. מי שעלה מצרפת לישראל עשה צעד דרמטי ולא קל בשינוי בחיים למען הציונות. אני רוצה שאת אותם ערכים שגרמו לעולים מצרפת לבוא בשנים האחרונות, שזה יחלחל לכל עם ישראל, אותה אידיאולוגיה ואותה אכפתיות ואותה מסירות נפש. לא בית היהודי, אבוטחו פרטי. Moi le 22 janvier. Le 22 janvier je vote la Beit HaYehoudi. Beit HaYehoudi. Beit HaYehoudi. Beit HaYehoudi.